אני בכלל קורא למכתב שלנו מכתב הצייטנים. מכתב הטייסים הצייטנים. חונכנו בבית ספר לטיסה ובקורס הקצינים של חיל האוויר שיש פקודות לא חוקיות בעליל שאסור לבצע. סרטו הגנוז של הבמה יורי ברבש במצפון נקי אלפא כפול הוא אחד מ-20 הסרטים שהוקרנו בסינמטק תל אביב בפסטיבל סולידריות לקולנוע וזכויות אדם. לאור כל מה שקורה במדינה, מאות המיליונים שמושקעים בחגיגות שמנסות להפוך את ירושלים המשוסעת לעיר שחוברה לה יחדיו, והניסיון הזה להטמיע את השטחים הכבושים כחלק ממדינת ישראל וקשטושו של הקו הירוק, בהחלט אני חושב שמצדיק איזושהי תגובת נגד אומנותית תרבותית. את תגובת הנגד התרבותית מציע דני וילנסקי בפסטיבל סרטים, שכבר לפני 5 שנים נקרא אינתיפאדת אומנות, ושונה עם הזמן לפסטיבל סולידריות. השנה הוקרנו בו 20 סרטים, שבמרכזם התנגדות לכיבוש, מאבק בגזענות, חתירה לשלום, צדק חברתי ודמוקרטיה. בזמן האחרון אני עסוקה בשאלה מי הוא בוגד. יכול להיות שבוגד זה אחד שחושב שמדינת ישראל, נכון, היא מדינת הלאום של העם היהודי, אבל היא גם המדינה של כל האזרחים שחיים בה. אולי הוא בוגד, או כאלה שמתנגדים לכיבוש, מתנגדים להתנחלויות, אולי הם בוגדים. כנראה שאני נופלת לכל ההגדרות. אין מנוס, אני החלק הזה שהוא בוגד. מעבר לזה שמגיעים לכאן כל המשוכנעים, כמוני ואנשי הסינמטק, זה ייגע גם באנשים שאיכשהו טומנים את הראש בחול. היום נכנסתי לאיזה סרט שהוא שייך לנבי סלח, והיה ממש מרגש וגם מעצבן, וגם לא יכלתי להחזיק את עצמי, התחלתי גם לפקוד. אני מצלם בשטחים מאמצע שנות ה-80, והתחלתי מהמקום הזה של לחשוב שאולי תמונה יכולה לשנות או לייצר דיון, ועם השנים נהייתי סקפטי ביחס לזה. בניגוד לסקפטיות של קרצמן, תמונות ההרג של ילדים ונשים שפורסמו בעיתונים לאחר חיסולו של שחאדה מהפצצות חיל האוויר בעזה, שברו את מצפונם של הטייסים אלון ויונתן. עכשיו היה לי טוב, והיה לי 15 אנשים, והיה לי 9 ילדים, והיה לי 150 פצועים, נפגעים, והיה לי את התמונות בטלוויזיה שרואים, והיה לי את מה שאומר מפקד חיל האוויר, והבנתי שמשהו פה לא טוב, ושלי יש אחריות. יכול להיות שאני חי באיזושהי בועה, שאני מאמין בלב שלם בדברים נהדרים, אבל הם לא עומדים במבחן המציאות? חבל שעברו 13 שנה ולא השתנה יותר מדי, שזה המון זמן, ואנחנו לא קמים ועושים עם זה שום דבר. איך אתה פותר את הבעיה? או מסיים את הכיבוש ונפרד, או מספח והופך את כולם לאזרחים. במסגרת הפסטיבל עשינו מחווה לבמאים ותיקים לרם לוי, לג'אד נאמן, ליגאל בורשטיין ולמוטי קירשנבאום. סרט אחד כזה הצגנו, רימון בעזה. בעזה התפוצץ הבוקר רימון יד שהוטל לעבר מסעית ישראלית. זה סרט שנעשה בסמוך מאוד למלחמת ששת הימים על עזה, והיום אנחנו רואים בפרספקטיבה של זמן בעצם מה 50 שנה של כיבוש עשו גם לנו וגם לעזה. הסרט התיעודי רימון בעזה, שנעשה בשנת 1970 על ידי מוטי קירשנבאום, חשף לראשונה את המחסומים, את המצוקה הכלכלית, את בעיית המים ואת בעיית הדמוגרפיה. במבט לאחור מציגה אליזבת צורקוב מארגון גישה מציאות עגומה בעזה של היום. ישראל לא יכולה לטעון, אנחנו התנתקנו מעזה, אין לנו שום אחריות לגבי מה שמתרחש שם, כאשר היא שולטת בכל כך הרבה מאפייני החיים של אנשים. אנשים רוצים אולי לשווק תוצרת חקלאית מסוימת, זה הכל תלוי בישראל. אנשים רוצים לחיות עם חשמל זורם בבית בכל שעות היממה, זה מושפע במידה רבה על ידי ישראל. כשאת נותנת את ההרצאה הזאת לקהל לא ישראלי, או לקהל שלא מבין, את נותנת גם את הצד השני של המטבע, או למה זה אסור, או איפה הסיכון פה. הטיעונים של ארגון גישה מעוררים ויכוח סוער בקהל, שביום יום כמעט ואינו נחשף למה שקורה בעזה. האינטרס שלנו שיהיה פתרון, לא האינטרס שלהם. אני הייתי עשרות פעמים בעזה.
הם מתים שאנחנו נחזור לשם, מתים. רוב תושבי רצועת עזה בכלל לא יכולים להגיש בקשה בשביל לצאת מרצועת עזה. פסטיבל סולידריות מהווה פעולה אחת ברצף של מחאות נגד 50 שנה לכיבוש, אשר מנסות לסתוק במשהו את חגיגות איחוד ירושלים שמקדם הממסד, לצד פגיעה הולכת ומעמיקה בחופש האומנות והביטוי. בימים שהכל כל כך שחור, והגזענות, והרדיפה, והפגיעה במיעוטים ובזכויות האדם, פתאום יש כאן פסטיבל שמדבר על זכויות אדם, ששם את זה על הבמה, בקדמת הבמה. זה לא משהו מחתרתי יותר, זה מקבל מקום של כבוד בסינמטק. וזה אומר לציבור, נע בעין לכל מי שרודף אחרינו, וזורק עלינו, ומקלל אותנו, ומחוקק נגדנו, לא יעזור להם. בעיניי זה פרויקט מדהים, אני חייבת להודות.